כמה אור יש פה? 170 מטר מרובע. זה נחשב בנק גדול ביחס לעולם? זה הכי גדול בעולם. הכי גדול בעולם? כן. מה אחוז התרומות ביחס לאנשים בישראל? כלומר, איזה אחוז... למה צוחקת? כי זו שאלה מאוד מוזרה. אני לא יכולה להגיד לך, הוא כל כך קטן. אז שאלה לא מוזרה, תשובה מוזרה. תשובה מוזרה. לא, התשובה לא מוזרה. משום שלא תורמים כמעט. היה ידוע שחוץ מכל התפקידים שיש למכון, אז המכון הוא גם מספק איברים לבנק האור של מדינת ישראל, שהוא בעצם היה בנק האור של צה"ל, אבל מחיילים לא לקחו. לא נוגעים, משאירים שלם את החייל, מאוד חשוב, אבל לוקחים מאחרים. ממי? אז עכשיו השאלה מי, ותדמיינו ממי לוקחים. בתקופות מסוימות לקחו מפלסטינאים, ואחר כך זה היה עולים חדשים, עובדים זרים. נלקחו רקמות ודברים מגופות שעברו נתיחה, וזה לא היה משנה אם מדובר בתושבי ישראל או עובדים זרים או פלסטינאים. ברוב חללי צה"ל לא בוצעו נתיחות, מכיוון שלא נתבקשו לבצע נתיחות. ברגע שלא מבצעים נתיחה, לא נלקחות רקמות או איברים.